לילה טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כאן בערוץ 20 ירושלים, בירתנו הנצחית השלמה, תמיד, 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 זה לא משנה מה יעשו בבגץ, מה יגידו בשמאל, מה ביידן, שמיידן, לא משנה כלום, תמיד זה היה, ותמיד זה יהיה ככה, לא יעזור שום דבר. ורק תזכורת לכם הדגים, אנחנו מחכים שמישהו יקפוץ מהאקווריום פנימה, החוצה, לים הגדול, יתחיל לשחות נגד הזרם, או במקרה הזה דווקא עם הזרם, עם עם ישראל, וינהל את כל הדברים מסביב, ויאמר, די לצרותינו. לא שאנחנו כל כך מתרגשים, אבל זה מעצבן, כי צריכים לדבר על זה. אורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין, ואני כל כך התמוגקתי לראות את התסכול של הספסוף האולפנים, מזה שבינואר יהיה פה חיסון יעיל וטוב נגד הקורונה. וואי, איך זה הפריע להם. ובהתחלה זה היה, הרי לא היה לנו הסכם עם פייזר. 10 דקות שיחה של נתניהו עם המנכ״ל היהודי, אלברט. בורלה. בורלה. והעניין סודר, והם פשוט מוטרפים. וקודם היה עוד הסכם שהוא... לא, אבל זה עוד לא נחשף. כלומר, אז ירדו עליו על זה, ואז קיבלו גם את השני. אני אומר, והתסכול, נדבר על זה אולי אחר כך קצת, פשוט לא יאומן, יוצאים מדעתם. אני אגיד לך למה. הם חשבו, אחרי שהניסיון להפיל את נתניהו בברית עם יזבק כשל, הם חשבו עם הקורונה, הם יצליחו להעיף את נתניהו, ולא היא. ולא היא, שמאי, ולא היא. לא סתם יווני, אלברט בורלה, סלוניקאי. סלוניקאי, סמכתת. כן, זה מובחר מאוד, העדה הזאת, אני חולה על העדה הזאת. ובסוף זה מודרנה. או בריא, או בריא, לא, אז אוי נה, טוב שמיקדת אותי לנקודה הזאת. קראתי את הציוץ של בחורה שדווקא אני מחבב באופן אישי, זהבה גלאון. אגב, אתה מחבב את כולם, צריך לומר. אני אוהב אדם, מחבב את רוב האנשים, לא רוצה להגיד את מי אני לא מחבב, יש גם מספיק כאלה. הם בדרך כלל מהזרם הפמיניסטי שונא האדם. אבל בעיקר, בגדול, אני מחבב את רוב האנשים. עכשיו קטעת אותי, את מי אני גלון, אמרתי? גלון. אז זהבה גלאון, כתבה איזה משהו שנתניהו יצא טירון, מיהר לסגור עם פייזר, שהיה את המודרנה, כמובן 3 ימים כתבה. מה שהיא לא לקחה בחשבון, שיש פה 9 מיליון אזרחים במדינה, יחד עם 5 מיליון, עוד כמה מיליוני, מה שאני יכול לקרוא פלסטינאים, ואתם תצעקו עליי בזה, וברור לחלוטין שאני צריך לקנות חיסונים מכמה חברות. זה הכל. עכשיו, הישג. הישג יפה מאוד. חתיכת הישג. לא, הישג יפה מאוד. קודם כל, ביקרו את זה, למה סגרת עם מודרנה? מודרנה עשו חיסון ב4%, ככה אומרים, יותר טוב מפייזר. יותר טוב מפייזר. ב', אני לא יודע כמה אנשים בעולם, כמה ראשי ממשלות יכולים היו לדבר. בשיחה אחת, 10 דקות. בשיחה אחת עם אלברט בורלה הזה, שקראתי עליו, הוא איש מרשים ביותר, באמת. מלא... ולדבר איתו לא רק על זה. חברת התרופות הגדולה בעולם, פייזר. כן, אבל אתה יודע... חברת התרופות הגדולה בעולם. ברור, בזכות התרופה השנייה, לא בזכות זה. וזהו. אבל תשמע, חיסון נגד קורונה, אני לא כל כך מפחד מהחיסון נגד קורונה, שאני כל כך שמח שיש אותו, אבל בסדר. אני גם אקח אותו, אני לא ממתנגדי החיסונים, הכל בסדר. תראה, כל מה שיגיד נתניהו, כל מה שיעשה נתניהו שר ביקורת, ראינו גם את יאיר לפיד. מתחיל עם ציוץ, בהתחלה זה לדעות קודם, על פייזר, אחר כך מודרנה, הוא לא יודע מימינו ומשמאלו. אין, תשמע, הרי אנחנו ראינו בסרטון שנתניהו עשה, את השוטה הרמאי הזה אומר, סגר שני, לא, אין בשום מדינה, אין דבר כזה. לא היה, לא יהיה, ואיננו. כן, סגר שני. עוד לא הספיק לגמור, לומר את הדברים, וכל אירופה. בסגר שני. לא המדינה, כל אירופה. ורק אתמול מאוסטריה עוד שיחה לראש הממשלה. רגע, רגע, שכחנו משהו, סליחה. למי יש יום הולדת היום? דוסווי סכנין. לא לאלי החתול. נו. לבועז הקריש. היום תודה לגלעד קליינר שהזכיר לי לפני 50 שנה. בית בכסלב, נולד הצדיק הזה. עוד הזוי, בית בכסלב. עוד הזוי, עוד הזוי. לא, לא. הוא יגיד כבר גימל. בית בכסלב, גימל בכסלב, לא חשוב, לא חשוב, העיקר תאריך עברי. זה יפה. מסר צריך לצאת מהאולפן הזה. יידלך, תציינו את יום ההולדת שלכם על פי התאריך העברי. אני אגיד לך למה אני קצת... אתם לא יודעים אותו? תסתכלו בתעודת זהות שלכם, זה כתוב שמה. אני אגיד לך אבל משהו אחר. לפי התאריך הלועזי,
הוא עוקב אחריי ביום. אני יש להגיד יום הולדת ביום מסוים, אני לא אוהב לחשוף אותו, כי אני לא אוהב שמברכים אותי בפייסבוק. לא, הוא יום לבן. אחריי, היינו יכולים לחגוג ביחד בחצות. נכון, הנה, נכון. נכון, מזל טוב. פעם הבאה. פעם הבאה. אני יכול לתת לך כמה מהעוגות שלחו. תאמין לי כמה עוגות יש לי, חילקתי. כן, גם אתה. כן, חילקנו לחיילים האמת, את כל מה שהגיע. וזה... לחיילות אגב, גם, יש... לחיילות גם. לכולם, לכולם. יש חיילים זה כללי, הכל. שאף אחד לא מדבר עליו, ומישהו יפנה את תשומת ליבי. צה"ל פרסם לפני כמה שבועות, אולי כבר חודשיים, מודעה שהוא קורא לבני מיעוטים לבוא ולהתנדב לשירות בצה"ל. אתה יודע... אז האשכנזים הגיעו? לא, אתה יודע איזה הצפה יש? מסוריה, מעיראק, מלבנון, מסעודיה, כל המזרח התיכון. דרך. שלחו, אנחנו רוצים להתנדב. צבא הגנה לסעודיה. טוב, לאמירויות. לא יאומן. כן, אתה מבין? יש פה ריח של שלום. כן, אבל זה לא רק זה. זה לא רק זה. יש פה, העולם הערבי, לדעתי, נמאס לו להיות בן ערובה של כנופיית אשף. והחמאס והג'יהאד וכל הכנופיות של הרצחניות שם. העולם הערבי, יש אווירה שהיא לא שולטת לחלוטין. זה לא שכל ערבי במזרח התיכון נמאס לו. לא, ממש לא. אבל יש גל חזק שהולך ומתעצם, שנמאס לערבים להיות בני ערובה בסוגיה הפלשטינית, ושזה ימנע מהם לפתח קשרים עם ישראל, שהם יודעים שזה לטובתם. זה יביא להם רק קדמה, רווח והצלה מהבערות שהעולם הערבי נמצא בו. אני חייב להגיד לך, שמאי, כי רציתי לשאול אותך ככה בחצי צחוק, מתי אתה בא איתי לדובאי ול... לא בסדר. ואני חייב להגיד לך שכל אדם שני שעכשיו שאני מדבר איתו, וכולל חברנו כאן בערוץ, טסים בקרוב לאבו דאבי, ואנשים שעושים עסקים, עיר הנדלן של ערן רולס, שכל שנה באילת, השנה בדובאי, משלחת של... שבוע שלם. משלחת של לשכת עורכי הדין, שהמקומות נגמרו עוד לפני הפרסום. בואי נה, מתי... לכל מיני פרוטקציונרים. מתי עשינו את ההסכם עם האמירויות? לפני חודשיים? משהו כזה. בואי נה, מאז נעשו... מבול. יותר עסקאות, יותר מגעים... בוודאי. עם האמירויות. נכון. מה שב-40 ומשהו שנות שלום במרכאות, עם מצרים. בלי שום ספק יש תנופה כלכלית. בשבוע. אם כבר התעסקנו בכלכלה, אני רק לא הייתי מייעץ לאף אחד לרכוש נכסים בדובאי. תחכו עם זה עוד קצת, כי הכל יכול לקרות. אבל אני ראיתי תמונות לא מזמן של בדובאי, אנשים מסמנים תוצרת ישראלית לחיוב. לא, היה, היה בסוף השבוע כן. שעבר מפגש שם, כן. עם חברות ישראליות מאוד גדולות, כן. ומכניסים את הפירות וירקות בסופר, אם כן. אתה רואה כבר דגל ישראל. שני... כן. מדהים. מצד שני, צריך להודות שהם לא בסדר, כי ההומוסקסואליות אסורה שם. אני כמובן בעד שהיא תהיה מותרת, רק אני כמובן מדבר נגד... אני שואל אותך. מדבר נגד הצדקנות, למה אתה לא? מדבר נגד הצדקנות של חבריי מכל מיני אגפים לשעבר. כן. שמדברים, מדברים נגד זה, אבל לא מדברים על החמאסניקים שזרקו הומו עם הגגות רק לפני כמה שנים. לא, משהו אחר לגמרי. כלומר, איך אנחנו מעיזים לעשות שלום עם מדינה ריאקציונרית שרודפת להטבניקים? אתה מבין מה שיש בראש החולני המופרע שלהם? איך אנחנו מעיזים לעשות שלום עם מדינה כל כך מפגרת שרודפת את הלהטבניקים? היא רודפת יותר לכאורה מאשר למעשה. טוב, אז בואו אנחנו נרדוף אחרי ההפסקה הקלה. מיד אנחנו נשוב, יהיה כאן, אתם תראו אחרי ההפסקה, היה איתנו בסיפור המרכזי הערב, השר, חבר הכנסת, כבר שיהיה שר, הלוואי. חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש הכנסת. איך אומרים? פתחת הכל על השולחן. אחד מועדי הפועל האהובים עליי. נכון, אוהד הפועל. אוהד הפועל אמיתי. והוא בשיחת סמולטו ככה אחרי, הוא ככה מרר על 4 נקודות. הוא בעניינים. זאת החוכמה, לא חוכמה להיות אוהד הפועל בשער 5 עם פוסטר של רוצח המונים צ'ה גווארה. החוכמה להיות יריב לוין, הוא מזכיר לי, סליחה שאני אומר, גם אני הייתי ילד בית"רי ואוהד הפועל. אתה אומר לארי את המילה הפועל והוא זורח. לא, שלום, הגיע. העיניים שלי ברקו, ותאמין לי, בגלל יריב לוין הפעם, לא בגלל הפועל. האמת, אני מסכים איתך. אני כל כך מעריך את האיש הזה. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד אנחנו חוזרים גם עם הדברים של יריב לוין ונדון בהם. מיד. חזרנו, כל הערב כותבים לנו אפי איתם, אפי איתם כבר נדבר עליו, אפי איתם, שם אחת שלי בגבעתי, ואדם
נפלא ובאמת מדהים. משכמו ומעלה. משכמו ומעלה. גיבור ישראל. באמת, דברים שהוא עשה והחדרת האהבה לחיילים, מדבר על זה עוד מעט. אבל לפני זה, יריב לוין, הזכרת אוהד הפועל, זה לא קשור לעניין, אבל גם שם... בכובע אחר. בכובעו החשוב. בכובעו החשוב. קטע קטן מהדברים שהוא אמר הערב בסיפור המרכזי לאראל סגל ולי. הנה. אנחנו הצלחנו בחוכמה רבה להשאיר בכל אופן אפשרות שאם תקציב לא עובר, הולכים לבחירות במצב שראש הממשלה נתניהו ממשיך להוביל, בני גנץ לא הופך לראש ממשלה. אז אתם בעצם מחכים בעצם למידע של כחול לבן בעניין של ההסכם הזה. ואני אומר בצורה גלויה, אני חושב שאופציה שאנחנו נפרק את ההסכם בדרך שתביא את גנץ לראשות הממשלה תהיה, היא לא קיימת מבחינתי, תהיה שגיאה גדולה מאוד, נידרש לסבלנות בסופו של דבר ב-23 בדצמבר. או שיהיה שינוי יסודי בכל המצב, שכרגע קשה לי לראות אותו, או שנגיע לבחירות, אבל מעמדה שבה לא מסרנו את הגה המדינה לידיו של בני גנץ. אני חושב, חברים, אין יותר ברור מזה. בחירות זה ברור. אומר, אנחנו לא נפיל את ההסכם, כי אז גנץ יהיה ראש ממשלה. הם יפילו את ההסכם, יש דרכים, תקציב וזה, יש כל מיני, הוא דיבר עוד הרבה בעניין. זה בעניין שהם יפילו, פשוט, אין תקציב עד ה-23 לדצמבר, באופן אוטומטי, תוך 3 חודשים צריך קיים בחירות. כלומר, פה זה לא עניין של הם יפילו, אנחנו נפיל. החוק מפיל. החוק. כן, השאלה מי מוביל למצב הזה. חוק יסוד הממשלה קובע. חוק יסוד הממשלה קובע שבתאריך שדרך אגב כבר היה לפני 2-3 חודשים, אבל הוא עורך בהצבעה ששינתה בהיבט הזה את חוק היסוד הוראת שעה. הוראת שעה. והגענו למועד הקובע, ואין תקציב, מאותו רגע, תוך 3 חודשים, חייבים לקיים בחירות לכנסת. נקודה, אף אחד לא מפיל, החוק מפיל. אני ארגיע אותך, בועז. אני ארגיע. רב אלוף במיל, בני גנץ, לא יהיה ראש ממשלה. לא יהיה. אני יודע. כן יהיה, אני יודע, אתה יודע. אני יודע. אני שמעתי את לוין אומר בהזדמנות אחרת, ולגמרי בצדק. ההסכם עם כחול לבן היה מלכתחילה הסכם רע, אבל החלופה שלו ללכת לבחירות מועד ד', כלומר 4 מערכות בחירות תוך שנה, זה היה עוד יותר גרוע. אבל, לא יעלה על הדעת שקבוצה של 13 ח"כים ישחטו מפלגה של 36 ח"כים, ויוציאו ממנה בגלל זה שמפלגת השלטון היא מפלגה אחראית ולא רוצה ללכת למועד ד' בחירות, ישחטו ממנה רוטציה. זה הסכם של סחיטה באיומים. אמנם לא בהיבט הפלילי, בוודאי. אבל בהיבט הפוליטי. וגם על פי המספרים אנחנו יודעים שזו קבוצה הרבה יותר קטנה אחרי הבחירות. אני, בדיוק, זה, אבל זה אני לא אומר, חצי. בוא, 13 ח"כים, הייתה להם את החוצפה, את הזות המצח, לדרוש רוטציה ולדרוש פריטטיות יורם, עם 36. יורם, זוהי השחיתות הפוליטית הכי בזויה בהתגלמותה. למעט הפקרת משרד המשפטים והעברתו מידיו של שר המשפטים הכי טוב שהיה פעם למגן החונטה השיפוטית, אז אולי זה הפעם הראשונה בהיסטוריה שהנסחט יצא נזכר מהסוחט. זה נכון. אז נשתמש בזה. אז זהו, אז מה? מהסחיטה? אבל אני רוצה לשאול אתכם. הגיע העת לשים קץ למשחק העלוב והרקוב הזה. מה אתה אומר יורם? סליחה, אני יכול. אין בעיה, כן. תגיד, על הנאום של דינה זילברג, לא שמעתי אותך. רגע, נגיע אליו, בוא נגמור רגע את ה... לא, אני... נגיע, אני יודע, אני מתכנן. דינה זילברג ככה מדברת ויורם שותק. כל היום שואלים אותנו שאלות מהבוקר על דינה זילברג. תשאל אותו על דינה זילברג. טוב, אני מצטער מאוד, אבל זה לא הנאום של דינה זילברג. זה הנאום של מנדלבליט. מנדלבליט. איך אני יודע? איך? הוא אפילו עד שנציב שירות המדינה אמר שהדברים של הגברת זילבר הם הפקרות מוחלטת, הוא עד אז לא מצא לנכון להעיר לה אפילו. עזוב לנזוף, עזוב לפטר. הוא לא מצא לנכון להעיר לה. בסוף הוא העיר לה. זאת אומרת שהיא אמרה את מה שהיא אמרה, בידיעה ברורה שיש לה גיבוי מלא מהיועץ המשפטי לממשלה. לכן אותו הכל... אותו יועץ שאמר שהיא תפרה לו תיק. צריך לזכור את זה. זילבר, הכל כל רגע. זילבר. אבל, ידיים. אבל... הרעיון, רעיון של מנדלבליט, התוכן הוא של מנדלבליט. טוב, מיד נמשיך עם זילבר, לא, כן. יש מה לדבר, אני רק רוצה לחזור רגע לנקודה של יריב לוין.
הדברים שהוא אומר, בוא, אנחנו אין תקציב, הולכים לבחירות. האם כאן, במקרה הזה, בג"ץ יתערב ויגיד, לא, לא שואלים אתכם, בני גנץ ראש ממשלה. לא, לא, לא יכול. אל תגיד לא, אני שואל, מה? לא, לא, לא. איזה לא? לא, לא. שמע. יחזירו נבצרות, דרך אגב, שאלנו אותו גם על נבצרות. שאלנו אותו על נבצרות, את יריב לוין, שאם חקי יעלה את ההצעה הזאת וזה, הוא אמר במילים אחרות, אצלי זה לא יעלה. נכון. לא יעלה אצלי. תראה, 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 תראה. מאלה שהם יכולים לפסול, אבל למנות אתה רוצה שהם גם ימנו. בית המשפט העליון יודע, טוב, הוא לא יודע את הגבול שלו. כי נתנו, נתנו לו, נתנו, מי? נתנו לו, מדינה שלמה, לא גבולות. למתוח ולמתוח ולמתוח. אבל גם הוא יודע את הגבול שלו. ראינו את זה גם בעתירה לפני אבל הוא רצה להתערב. אני מזכיר לך שהיו המון במחנה הלאומי שאמרו שבג"ץ יצפצף על חוק יסוד הממשלה ולא יאפשר לנתניהו להקים ממשלה בטענה שזה נוגד את עקרונות השיטה שחבר כנסת שיש כתב אישום נגדו בעבירה חמורה של שוחד ייתנו לו להרכיב ממשלה בישראל. אמרו את זה בלי סוף אנשים, ואני אמרתי כאן בשידור לפחות 100 פעמים, שבג"ץ לא יעיז, לא יעיז, לדקדק אפילו, הוא יעשה הצגה שלמה, והוא עשה. הוא גם שידר את זה בטלוויזיה, שאנחנו הקובעים, כלומר, הוא לא יעיז לגעת בזה, אבל שידר לכל העם, אבל אני קובע, למה? למה נתניהו יכול להרכיב ממשלה? לא כי יש חוק יסוד, כי אני נותן לו. אפרופו, כי אני נותן זה לו. זה בעצם מה שאני אומר, הם, המילה האחרונה זה הם. זה נכון, הם זה נכון, אבל במקרה של חוק יסוד שקובע שהממשלה מתפזרת חד משמעית אם אין תקציב, וראש הממשלה הופך להיות ראש ממשלת מעבר, בג"ץ לא יהיה, אתה יודע מה, גם לא תהיה עתירה כזאת. גם לא תהיה עתירה. אפרופו, אני חייב להגיד משהו. אפרופו הזעקה הסרקסטית, הלהגנית, סליחה, של יורם על השוחד, אני חייב להגיד משהו. רביב דרוקר, גם אותו דרך אגב, אני מחבב באופן אישי. אני מבין, אני לא קורא, אני רק קורא על זה ברשתות, שביומיים האחרונים מוציא מתוך תיק 4,000... אין שם כלום, רכילות. כל מיני הקלטות. כלום רכילות ביידיש. זה מחזיר אותי, זה מחזיר אותי לדברים שאמרתי פה... ורכילות שלא נוגעת לתיק בכלל. כן, ברור. זה מחזיר אותי לדברים שאמרתי פה לא אחת. כל ההדלפות שאנו חווים אותם בשנה, שנתיים האחרונות, אין באף אחת בהן ולו צלצי לא של אקדח מהשן. יש מלא מלא רכילויות. עכשיו, ברור לחלוטין שאותו חלק של התקשורת היה רוצה להדליף את הדברים הכי מכריעים, הכי כבירים, ועוד לא שמענו מהם. אין. שמענו איזה רכילות, שמענו ביבי נתניהו עושה ככה, שמענו שקרים של עדי מדינה, לא ראינו שום דבר. אגב, תגיד לי רגע, כן. הקלטות. הקלטות שפורני, חפץ וכל זה, שני אנשים בהקלטות, אחד מקליט, אז הוא יודע שהוא מקליט. אם לא הוא מוסר את ההקלטות להשמיע לידי מישהו, מותר להשמיע אותן? מותר. בגלל שהם בחקירה? כן. כן. לא, לא, זה פשוט, אני שואל, כי יש לי גם חומר, שאני ככה מתעניין בו. חומר. שלי אמרו אסור, אבל בסדר. לא מדובר מלכתחילה בהזנת סתר, כי צד אחד נתן את הרשות. את הרשות ואת ההסכמה, לא, והוא יודע. מה זאת אומרת, מי נתן את הרשות? אני רק יכול להגיד. מי נתן את הרשות לאף אחד? רגע, אם אני מקליט אותך בשיחה, זה כבר לא הזנת סתר. לא הזנת סתר. השיחה איננה הזנת סתר. השיחה איננה הזנת סתר. איפה נווה הקליט? כן. כן. אז למה אמרו הזנת סתר? בוא תסבירו לי. מי אמר הזנת סתר? אמרו, בוודאי שאמרו, מה זאת אומרת? אז זה הבל. הבל מוחלט. אז אני אומר לכם. למה זה לא הזנת סתר? משום שאפי נווה המקליט, והוא מסכים. חלק מהשיחה. הוא מסכים להקלטה. אז אני חוזר. צד לשיחה שמקליט אותה. אם היו, לא. אם היו שולפים את זה מתוך הטלפון של אפי לווה, ומאזינים, יש בזה הגנה לפטריות והזנת סתר. אז למה הזנת סתר בא... כי זה שי ניצן הכשיר! לא, למה הזנת סתר בא פרשה של מנדלבליט הרפז? הרי יודעים שזה מוקלט כולם. לא, לא. לא. מוקלט על ידי הצבא? לא, לא. על ידי הצבא, אבל הצבא לא היה צד לשיחה. הצבא הוא צד לשיחה? הצבא מקליט השיחה, הוא צד לשיחה? לא, הצבא לא, מאזין לא, לשיחות? לא, לא, שאלות לך משפטית. זה לא העניין. לא שאלה טובה? שני הצדדים, שני הצדדים היו בטוחים שאף אחד לא מאזין. עכשיו אני מחדד את השאלה עוד יותר. עכשיו מה אני אחשוב על זה עכשיו? בגלל הדברים שאתם אומרים. הצד השלישי, הצבא יודע שהשיחה מוקלטת. אין... הוא צד בשיחה. הצבא צד בשיחות. לא, לא. כי, רגע, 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 יורם. בהוראות של הצבא. ת
כן? זאת הקלטה כדין. הסליחה? צריכה להיות הקלטה לא כדין, וזאת בוודאי הקלטה כדין, שזה הכל. זה לא שאלה מעניינת? והם אמורים לדעת שהם מוקלטים. כן, לא, גם אם הם חושבים, אני אומר, גם אם הם חושבים שהם לא מוקלטים, כן, הצבא הוא חלק מהסליחה. לא, הוא לא חלק מהסליחה. הוא חלק כי כל אחד שיושב שם... אין צבא, צבא זה דבר יהודי. לא משנה, אבל זה לא שיחה של שניים בלבד, זה שיחה. לא, לא, לא. זה שיחה. שכל פקיד שיושב בצד ליד יכול לשמוע. זהו, בוא, אז אתה יודע מה? בסדר, נתתי לך, אתה רוצה לך ועדה? תפרסם. יאללה. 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 טוב, אנחנו פרסם. עוד מעט אנחנו נחזור לגברת דינה זילבר, כי יש עוד דברים מעניינים שם. כן. למשל, מנדלבליט אמר שהיא תפרה לו תיק. וצריך לפרש את ה... לבאר ולפרש את התפירה הזאת, כי... ואני מזמין אתכם רגע, אם הוא קרא לשי... אני מזמין אתכם אחרי התוכנית, בוא נשב בספסל ליד הבית של... זה נראה מה קורה, בספסל ליד מנדלבליט, האם יעיפו אותנו או לא? תגיד, אם הוא קרא לשי ניצן המניאק, איך הוא קרא לדינה זילבר, לא, הוא לא נתן איזה כינוי? הוא קרא לה הפסקה קלה. הבנתי. הפסקה קלה, מיד חוזר. חזרנו, חברים יקרים, האולפן הפתוח, יורם וגם ארי, דינה זילבר, הנושא של... הרי בנאום שלה היא תקפה את נתניהו. והיא לא תקפה את מנדלבליט, שאמר עליה שהיא תפרה לו תיק. שמענו את ההקלטה רק לפני השבועות. הנאום הוא התרסה. הנאום הזה מביע את השקפת העולם של מדינת העומק, שנתניהו... ציטט, דרך אגב, היום זה היה בכל הרשתות וגם בחדשות, הוא ציטט מספרה שאומר שאנחנו בשלב של העברת מרכז הכובד וההחלטות מהדרג הפוליטי לדרג הפקידותי. חד וחלק. וזו הייתה הכרזת מלחמה גלויה על הדמוקרטיה הישראלית, על הדרג הנבחר של מדינת העומק, שאומרת, אנחנו לא נבחרנו, עלינו אין שום אחריות, אבל אנחנו רוצים להיות השליטים הבלעדיים במדינה הזאת, יחד עם כנופיית שלטון החוק, והיא כמובן חלק מאותה כנופייה אפלה. אז מה שאתה אומר, מכריזים מלחמה, הם אפילו כבר לא עושים את זה בהחבר. לא, לא, בגלוי, בגלוי. לא סופרים אתכם. כי הם מרגישים שהכוח אצלהם, משום שמדינת העומק... זה שיתוף פעולה מלא עם הדיקטטורה של בגץ להשתלט על המדינה ולרוקן לחלוטין מכל השפעה ממשית את הדמוקרטיה, כלומר את בית הנבחרים ואת הממשלה שקמה מתוך בית הנבחרים, ובית הנבחרים זה הנציגות של העם כפי שהיא נקבעה בבחירות דמוקרטיות חופשיות. כל זה כנופיית שלטון החוק, הדיקטטורה של בגץ, מדינת העומק, רוצים לרוקן לחלוטין מכל סמכות. תראה, דינה זילבר, לאו דווקא בנאום הזה, אלא יותר בספר, בספרה שיורם ציטט, היא בין גדולות משתינות המקפצה שאני זוכר מאז ומעולם. כולם אומרים איזה, לא כולם, הרבה אומרים איזה אומץ יש לה. זה מזכיר לי את אלה, זה מזכיר לי את אלה שאומרים איזה אומץ יש לאומנים לצאת נגד נתניהו. להפך, צריך להיות אמיץ כדי לתמוך בו, ודאי. בשביל להגיד דעות הפוכות. אני אתן לך דוגמה, עכשיו יש מועמדים לתפקיד פרקליט המדינה. אוקיי? אני כמובן חולם שטלי גוטליב תזכה. אבל מבין השאר, אז אני אומר לך, משה סעדה, למה הוא לא יזכה? אתה יודע למה משה סעדה לא יזכה? כי הוא ישר, מקצועי, לא חבר של החונטה השיפוטית, הוא מזרחי. רציתי להגיד הוא סעדה, כן. והוא סעדה. והוא בעיניי המועמד מבין אלה, אתה יודע, עורך דין פרטי לא יהיה, הראוי ביותר. אז צריך אומץ להיות כזה במערכת. לא כמו דינה זילבר, דרך אגב, היא צעירה, היא בת 50 רק, ידעת? לא. תראה, מירי רגב, שים לב מה שאני אומר לך. מה? כן. מירי רגב צריכה להודיע לוועדת האיתור, שכל מועמד שלה, חוץ ממשה סעדה, יידחה על ידי הממשלה. כן. נקודה. מראש. כן, יידחה על ידי הממשלה. אבל רגע, מנדלבליט קובע, אומר, אני, זה האיש לא, שלי. לא, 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 זה המלצה. לא, ש... כן, ראש, ש... ראש שממנה, ועדת האיתור. מי שממנה בסופו של יום, זה הממשלה. זה עכשיו, הממשלה. היא לא יכולה למנות את מי שהיא רוצה. היא יכולה למנות רק מי שוועדת האיתור. בדיוק, שוועדת האיתור תביא לבן אדם. אבל היא יכולה להגיד לוועדת האיתור, לכו לזלזל, אני לא רוצה אותו. זה גם מה שיהיה.
וזה מה שיהיה. אגב, כל השטות הזאת של ועדת האיתור, אני אחזור לכדורגל. זה לא קיים בשום מקום בעולם. בהפועל תל אביב, מינו השבוע מנכ"לית, דרך אגב, אחת שנכשלה בהבימה, להיות מנכ"לית של הפועל תל אביב. יש לי חבר... זה מתאים, זה בסדר, זה קשורים טובים. להיות מנכ"ל של מי שנכשל במשרה מנכ"לית אחרת, זה בדיוק מתאים להפועל תל אביב. בדיוק, קרות מזה זה דומה. פה יש שחקנים ופה יש שחקנים. אבל, דרך אגב, יש לי חבר יואב לוי, הוא שחקן בהבימה. והוא, שהוא שמע על המינוי, הוא קפץ מרוב שמחה של המינוי של האי, כי הוא עד מקבי. עכשיו, אותו דבר, אז בפועל תל אביב אימצו, אני אמרתי זה באחת מתוכניות הרדיו השבוע, את ועדת האיתור, לקחו את זה מהגדולים. ועדת האיתור זה עוד פרי מורעל, פרי בועשים של בגץ. אין דבר כזה באף מקום בעולם כמעט. יש משילות. אני שר המשפטים, אני רוצה למנות היועץ המשפטי, כמו שהיה במדינה עד שנת תשנון וב 1996, ואז בשנה הראשונה לכהונתו של נתניהו, בגלל השקר הפוטש המתואב הזה של ברון חברון, בא הממסד המשפטי וגזל מהממשלה את זכות היסוד למנות יועץ משפטי ולפטר אותו. בדיוק. למשל, נכון. יצחק זמיר השתולל והתפרע כיועץ משפטי בפרשת קף 300. כן? הממשלה זרקה אותו. נכון. הממשלה זרקה אותו לכל הרוחות. איזו ממשלה? כן, נכון. ממשלה של שמיר. של שמיר, נכון. הממשלה של שמיר. נכון. זרקה אותו, דרך אגב, וגם חריש. בתמיכה מלאה של שמעון פרס. ברור. זה ממשלת הרוטציה נכון, הראשונה. ברור. ברור. שמעון פרס היה א' ב' בעניין הזה. ואחרי זה מרץ בתמיכה... ומפלגת העבודה דחפו את מיכאל בן יאיר, כי חלמו שהוא יוותר לדרי על הכתב אישום, על מנת שיוכל לתמוך באוסלו. אתה מבין? אז הם עצמו עיניים. ואז הוגשה עתירה לבגץ, שיחקרו את זה, כי זה פורסם, אז בגץ אמר, לא הבאתם לנו, כאילו איך כן. אפשר, לא הבאת לנו מידע, אנחנו צריכים להביא מידע, שהמשטרה תחקור. אבל להם מותר. והיום, היום גם מנדלבליט שיושב בוועדת האיתור, ושכחו כולם, לא שכחו אף אחד, הם מנסים להשכיח מאיתנו שהאיש מצוי בניגוד העניינים החמור והחריף ביותר. נכון. אין יותר אבל, מזה. אבל, בין השאר, כתוצאה מהעתירה שלנו שנדחתה על הסף, ועמדנו להגיש אותה שוב. תזכיר. תזכיר במה מדובר. עתירה... שאומרת שהוא לא יתערב בגלל ניגוד עניינים מובנה עתידי בבחירת פרקליט המדינה. עתידי שכבר מסתמך גם על מה שהיה. כי הוא כבר, כי הוא כבר פנה לפרקליט המדינה הקודם בדיוק. שיסגור לו את התיק, שזה הפקרות, זה עבירה פלילית. הפנייה הזאת היא עבירה פלילית. מרמה והפרת אמונים. ניגוד עניינים חריף על פי הפסיקה, זאת עבירה של מרמה והפרת אמונים. והוא עבר אותה. כשהוא פנה לשי ניצן, תסגור לי את התיק, הכפוף לו אישית. הכפוף לו אישית, וגם שי ניצן קבע את זה, שיש ניגוד עניינים, כן? אבל, לאור הבגט שלנו, לאור הפנייה לרוזן בעניין הזה, הוא הודיע בכתב שהוא לא יפנה לפרקליט המדינה הבא בבקשה שיחליט החלטה כלשהי בנוגע לסגירת התיק. כאילו, רוחו לא נמצאת, כאילו הפרקליט לא יודע מה הוא רוצה. לא משנה, אבל נגד זה אתה כבר לא יכול לעשות. בוודאי, אבל לא, מה זה אתה לא יכול? אתה לא יכול כזה מה שהם אומרים לך, אבל זה לא מייתר את הניגוד עניינים. אבל בכך למעשה הוא מודה. זה ברור, אבל עדיין אתה לא יכול עכשיו לפנות לבגץ בעתירה כזאת. הוא יגיד לך, הנה הוא לא עושה כלום. אין ניגוד עניינים, כי אני לא הולך לפנות לפרקליט המדינה. זה נהדר, אבל בכך הוא מודה שהוא ביצע עוולה בפעם הקודמת שהוא פנה. ברור, בדיוק, זה מה שאני אומר. לא צריך את ההודעה שלו. כן. יש מי שמחזיק אותו בגרון. קוראים לו שי ניצן. כן. ושי ניצן, יש לנו, אנחנו ציטטנו בעתירה, את המזכר הפנימי של שי ניצן, שהוא אומר, אנחנו, זה לא רק הוא, זה כל צמרת הפרקליטות, אנחנו לא יכולים להחליט בעניין הזה שמנדלבליט מבקש שאנחנו נחליט, כי יש ניגוד עניינים. אז אני אשאל אתכם את השאלה הבאה. בינינו לבינו בעניין הזה, יש ניגוד עניינים. אז נגיד מחר נבחר פרקליט חדש, ששמו מוישה זוכמיר. או למברגר. אנחנו יודעים את שמו. או למברגר. כן. והוא על דעת עצמו מחליט לסגור את התיק. בוודאי. כך. לא, והוא יגיד, הוא לא פנה אליי. אני פשוט יודע שהתיק הזה פתוח, והחלטתי לסגור אותו. אנחנו בבעיה.
וזה יקרה. אנחנו בבעיה, נכון? כדי להכשיר אותו הלאה, להמשך דרכו, זה יקרה, הוא לא פנה. לא. אז אנחנו יכולים להגיש עתירה שאוסרת עליו בגלל ניגוד עניינים שקבע שי ניצן. ומי ישים על העתירה שלך? תשמע, זה לא פשוט. זה כבר יהיה לא פשוט, משום שפה יש לך קביעה מבפנים. אבל הוא יגיד, אני לא פניתי אליו. רגע, לא משנה. הוא יגיד, אני לא חושב, הפרקליט המדינה החדש יגיד, אני לא חושב שהוא אמר, צריך להיות עם משהו פתוח, והחלטתי לסגור. אבל לא בהיעדר אשמה. בועז, בועז. לא בטוח, הם עושים מה שהם רוצים. אם אני מנכ״ל במשרד ממשלתי, ואתה עשה מנכ״ל שלי, אתה לא יכול להחליט בענייני דבר שאני מנוע בגלל ניגוד עניינים להחליט בו. לא... אלא הם קוראים לך. זה משהו אחר. או, אבל אני אומר, הנקודה, אתה לא יכול... אנחנו מדברים על משהו אחר. כי החלטה... אם לא היינו מדברים על משהו אחר, יורם, היועמש הזה לא היה בתפקיד שלו בכלל. לא, זה הכל נכון. אז הכל זה משהו אחר פה. לא, תבוא איזה דינה זילברג ותוציא מתחת ידיה ומוכח, חוות דעת, הרי נכתוב את זה. רגע, אני מבין... המתנה לסוף? היא בכלל הולכת תוך חודש ופחות לפרוש. בסדר, יש זמן. לא, בסדר. תשמע, זה הכל, כל הנאום הזה והכל, זה צריך להיות... זה נאום... הצוואה של מדינת העומק שלה. זה צוואת מדינת העומק. או לכאורה, ההוראות של אהרון ברק, שהן יושמות בשטח. היא הולכת להיות המנכ"לית של הקרן לישראל החדשה. זה ג'וב... לא, סתם, אני צוחק, לא רציתי לחבר אותו. רגע, סליחה. טליה ששון. הוא לא היה מתפלא, לא יפלא... אני אף פעם... תראה, להיות חכם בדיעבד זה לא חכם בכלל. כשטליה ששון פרסמה את המסמך הדוחה הזה, המחלי הזה, על המאחזים וכו'. אני אמרתי שמסמך כזה יכולה לכתוב רק גברת שהיא מרץ. ואכן, היא פרשה מהפרקליטות, ובבחירות שהיו לאחר מכן, היא הייתה מקום שביעי ברשימת מרץ לכנסת. טוב, אני רוצה רגע, אתמול שלחו לנו תגובה, ואמרתי, אני אדבר על זה היום, שכל מה שאנחנו מדברים על מערכת המשפט, הנשיא ריבלין, בקובעו הקודם, היה מסכים עם הדברים. נו, טוב. הוא המציא... הרי אני כל הזמן... הוא התחיל עם זה. כנופיית שלטון החוק. בדיוק. זה שלו. אני... מה ששלו, שלו. אני כל הזמן אומר, כשאני אומר כנופיית שלטון החוק, אני מיד מזדרז... בוודאי. אני מיד מזדרז ולומר, זה לא אני אומר. נכון. אני בסך הכל מצטט... זה הנשיא. את נשיא המדינה, כשהוא עצמו היה נרדף על ידי החבורה הזאת. נתפר, כמו שהוא טען. ואז הוא קרא לה, ובצדק, כנופיית שלטון החוק. למה הוא נרדף? משום שאז הוא היה באימות מתמיד איתם, והוא היה מועמד להיות שר המשפטים, וזה הדבר האחרון שכנופיית שלטון החוק רוצה במשרד המשפטים. ראה יעקב נאמן. עכשיו, אני בטוח, ב-100%, שימים ולילות, כשאיילת שקד הייתה שרת המשפטים, ימים ולילות, כנופיה שלמה של אנשים חיפשה משהו להלביש עליה איזשהו תיק פלילי. אין ניצל צילו, מהבוקר עד הערב. כל הזמן. לא היה יום שלא היה ניסיון לתפור לה איזשהו תיק. זה לא הצליח. אבל אין ניצל צילו של ספק. כל הזמן היו שוטרים והיו פרקליטים שחיפשו לתפור לה תיק. ככה הם עובדים. ככה הם עובדים. ואני נזכר באמירה שהיא שמה לה אקדח מעל השולחן, אתה זוכר? כן, כן. זה ככה... הנה, כן, אקדח על השולחן. טוב, לפחות הטרדה מינית. ומי ששם... אולי זה אקדח מים. ומי ששם אקדח על השולחן, מי ששם אקדח על השולחן, זה סחיטה באיומים. כן. שלא סתם, שנשיאת בית המשפט העליון. בטח. מה חמור מכך? מה חמור מכך? הורדת קורות יסוד למשל. כן. לא, הוא שיפצה קצת, יאללה גם. קצת, כן. קצת שיפצה, נו. כן, קצת שיפוט, קצת זה. לא, לא, לא. טוב, חברים, בדקות שנותרו לנו, בואו נעבור באמת לאדם יקר. אני לא צריך להגיד גילוי, זה ברור. כן. אנחנו לא מדברים על מי שכאן, אנחנו... לא, לא, אמרתי, זה הנאום שלי על אדם יקר. על אדם יקר. לא, רציתי להגיד יקר תרתי משמע. לא, אני חם מהבית. אפי איתם. אפי איתם. אפי פיין. פיין זה גם, פיין זה טוב, נכון? הוא באמת איש יקר, והייתה לי הזכות פה באחד האולפנים פעם לפגוש אותו. אצלנו פגשת אותו באולפן הפתוח, שאני בתל אביב. נכון, עכשיו תראה. אני קורא את כל הש... קודם כל אני אתחיל בזה, שיושב ראש יד ושם, יושב ראש הסוכנות, יושב ראש הליכוד העולמי, יושב ראש הקרן קיימת ישראל, זה מין ג'ובים כאלה שמחלקים לפוליטיקאי עבר, ומחלקים אותם את השלל הזה, מחלקים בין כולם. עכשיו,
אפי איתם, בוודאי ובוודאי הוא איש ראוי, הוא איש ראוי ליותר מזה. שאני קורא היום, שאני קורא היום, שמוסי רז כותב עליו שהוא... לא, אבל קודם כל בוא נגיד מה קרה קודם, כן. שהוועדה, ועדת האיתור, קבע שהוא מתאים, נכון? ועדת גלור. כן. שהוא מבחינתם הוא שר לתפקיד. עכשיו צריך לעבור שרים, כן, זה בסדר. כן, כן. כן. ואז התחילו צייצנים. כמה כל זה אחר כמה... אני חושב שזה לא ועדת האיתור. לא ועדת האיתור, ועדת... אלא ועדת תואר המידות. זה נקרא ועדת גלור, נכון? מוסי, אוי, גם זה ועדה. בסדר. אני קורא למשל את מוסי רז היום כותב ציטוט. מה מינו את הגזעני שונא הערבים האלה? כתבתי לו, הוא שונא ערבים יותר מרבין או פחות. ואני לא סתם אומר רבין. הוא לא כתב גם... רק לפני שלום של משפט. הוא לא כתב גם על אביו של יאיר לפיד, תומי שהיה יושב ראש יד לבנים וסנה חרדים? בסדר, לא כתב. לא, לא, לא כתב. תלוי איזה סינה מדובר. סנה לזכותם. יש סינה ויש סינה, כן. יושב ראש יד לשם יכול לשנוא יהודים, אסור לו לשנוא ערבים, לפי ההיגיון הזה. אבל, כשאני קורא את הדברים האלה שמתנגדים לו וזה וזה, ועוד פעם יש פה איזושהי רדיפה, כולם מזכירים למשל, לא סתם כתבתי רבין, את משפטי גבעתי א' וב', שאתה היית בחטיבה. נכון, אני שמעתי את רבין. משפטי גבעתי א' וב', אם אתם טוענים נגדו, שלא הוכח לגביו שום דבר, לא היה חשוד ולא הוגש תב אישום ולא שום דבר, אבל אם אתם אומרים, טוב, זה אחריות שלך כי זה גבעתי, אז לכו ליצחק רבין, שהוא הנחה לשבור להם את הידיים והרגליים. וזה היה כתוב בכל העיתונים. מה היה כתוב? אני הייתי בשיחה הזאת, אני, והבאנו כאן עוד כמה עדים. יורם הזכיר לי, הבן של הפיינים מדגניה, שאחרי זה הוא נולד בעצם בקיבוץ עין גב, אם הייתה לו אותה קריירה בדיוק, רק הוא לא היה חוזר בתשובה, אחרי מלחמת יום כיפורים, אני מודיע לך שהוא היה אלוף. כוכב עליון. אותה דבר, כוכב עליון, אלוף, אם לא רב אלוף, ואיש לא היה פוסל אותו ממינוי של יד ושם. איש ערכי ומוסרי, איש שהתפטר מהממשלה כמחאה על ההתנתקות. אדם טוב. לוחם. לא מתלהם. אומנם היה פוליטיקאי, לא אבל לא עסקן, פעם, שומר, לא. לא מתלהם, שומר על העקרונות שלו, אינטליגנטי, הם פוסלים אותו אך ורק כי יש לו כיפה סרוגה וכיווי. אני חייב להגיד לכם רק עוד, כי אנחנו מדברים על השיחה הזאת, והיו כמה, גילינו רק לאחרונה, שהיו כמה וכמה שיחות, לא ידענו, כי אף אחד לא נגע בזה, כולם העדיפו, תקשורת השמאל הזה שלטה, והעדיפה להשתיק את העניינים האלה לגבי רבין. ובשיחה שאני הייתי, היינו על גבעה, והיה שם רבין, עם החולצה התחילת, עם הכיסים, אני זוכר עוד את הפוזה, והוא אמר, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים, ואז אחד החיילים שישב... אתה בטח צעקת ואמרת לו, מה פתאום? לא, אני צעקתי, טוב, אני לא אעזור. כן. אל תסבך אותי. אנחנו פעלנו אבל לפי הוראות. ברור. של רבין. של רבין. כן. וחייל שהיה שורה, שורה וחצי מאחוריי, אמר, העלות נשברות לנו כל הזמן. כי זה היה מצחיק, היינו מסתובבים עם עלות, אתה יודע, הנשק זה היה עלות. כן. זה היה עבלים. כן. אז הוא אמר שוב, תרביצו יותר חזק, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים. ככה, הוא חזר ואמר את זה. עכשיו אני חייב להגיד לכם, אנחנו יצאנו מהשיחה הזאת, וזה היה השיח, איזה גבר. איזה גבר, איזה גבר, שומר עלינו, מעדיף לשמור על החיים שלנו. במילים אחרות, אבל המילה גבר, אני לא אשכח אותה. שיצא, לא סיפרתי את זה כאן בסיפור המרכזי, אבל זה היה הדיבור בינינו. אתם יכולים לשאול, יש שם מלא עדים אגב, עשרות עדים, וגם אגב איש שמאל, שהיה איתנו שם, שמאשר מנובמבר 6, כן, אבל... בצבר גבעתי, שמאשר, שזה מה שהוא אמר, איש שמאל. אבל אני בהקשר של אפי איתם רוצה להגיע לנוחל הפוליטי הנמוך, והרמאי הפוליטי הגבוה, יאיר אל קאודיליו לפיד. ויש לו, קריטריון חדש למי מתאים להיות ברשות יד ושם. מי שה-BDS יאשר אותו. מה אומר יאיר לפיד? אם אנחנו נמנה את אפי איתם לראש יד ושם, אז זה לחם ל-BDS. ה-BDS יתקוף את העניין. אנחנו נותנים תחמושת ל-BDS. מה משתמע מהדבר הזה? אתה לא יכול למנות מטכ"ל ליד ושם, אלא אם כן הוא נושא חן מלפני הכנופיה האנטישמית, המזוהמת והמחליה שנקראת ה-BDS. אני מקווה, זה יאיר לנשפט אחרון. אפי איתם ויד ושם, שימונה, התפקיד הראשון שהוא צריך לעשות, זה להציל את כבודם של אצי ופאבל פאבל, פרנקל הגיבור, שכל מה שהם עשו במרד גטו ורשה, בוטל ונמחק מספרי ההיסטוריה על ידי הרעים. שמה ישבתל, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. המשך צפייה מנה, לילה טוב, ניפגש גם מחר.